מופע הרדיו של גוטליב וברובינסקי. והיום בתוכנית. וואו, סיימנו תוכנית כל כך מיוחדת, כל כך מעניינת, שהרבה מאוד ברקים ליוו את התוכנית, אבל גם ברקים במוח ביני ובין הקולגה שלי מהצד השני, כרגע אני לא זוכר את השם שלו, אבל השותף שלי לתוכנית. אז כדאי לכם לצפות, להאזין, באמת היו דברים יוצאי דופן הפעם. ויעל טל לא הייתה. תוכנית חורף ראשונה שלנו לחורף הזה, חורף אמיתי. הרבה ברקים, ארבעה רעמים, שלושה פנסים, שני גברים ואחד אלוהינו. מופע הרדיו של גוטליב וברובינסקי. אוקיי, מה נשמע ירון? תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו לפני שמתחילים. אז לא התחלנו את התוכנית, או שכן התחלנו. לפני שמתחילים את התוכנית, אני רוצה להגיד הודעה שהיא לא קשורה לתוכנית, זאת אומרת, היא מאוד קשורה לתוכנית. אוקיי. אבל זה לפני התוכנית. אוקיי. בגלל שאני חי יחסית בצפון ולא במרכז, ויש בניינים ויש דברים ויש זה, אז הברקים פה הם מטורפים והם פוגעים מפעם לפעם בחשמלים פה, ואל תשאל את זה, אני בסערת ברקים, יכול להיות שפתאום פאף, אני אעלם ואתה תמשיך לבד או משהו כזה, אני רק מזהיר, מפעם לפעם אפשר אולי בטח יהיה לראות ברקים. מה שלומך? אם תעלם באמצע תוכנית, פתאום יברק ויקרה לך משהו, אז אני אגיד את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. The show must go on. אורי היה רוצה שנסיים את התוכנית הזאת, ואז אני אעשה דברים שלא ידעת. וואו, ותקריא המשך של כוחו של התת מודע, ותגיד אני אגרר כוחו, וזה לא משנה מה קרה, אני ממשיך. נכון, ואני אעשה צחוקים, ואני אגיד, אנחנו נהיה כאן, אורי היה רוצה שאני אגיד שפעם הבאה אנחנו נהיה כאן עוד כמה ימים. בדיוק, בדיוק. אבל אם רק אפשר, הם לא חייבים דווקא את האמרה, את המנגינה הזאת, אי אפשר להפסיק, כי זה קצת יותר לזמרים, לכותבי שירים. אוקיי, דווקא זה שיר שגם הזיכרון, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. אני יודע, וזה גם נכון. מה שלומך, איך אתה? איך אתה בסערה? בסדר, אנחנו כמובן... תראה מה קרה, כל פעם זה קורה. מהאחרונה זה קורה הרבה. איזה מצחיק, זה קורה הרבה. אנחנו כאן... וואו, פספס את הברק, איזה ברק היה לי מאחורה. תכף רעם? כפי שאתה יודע, התוכנית הזאת משודרת אחרי הסערה. לא, זה עדיין יהיה סערה ביום שישי. לא, לא, מה פתאום. אנחנו ביום שישי. לא, אין סערה, אין סערה ביום שישי. קצת בבוקר עוד טפטופים. בסדר, אני מצב רוח קצת מוזר. היו לי שבוע כמה טוב. איך השם? לא הבנתי, איך קוראים לך? מה זאת אומרת? מושק. מושק. כן, איזה תובנות. רגע, אני אחלוב פה את ה... וופה. וואו, איזה, אוקיי. רבותיי, מאזינים, מאזינות, צופים, צופות, אתם איתנו במופע הרדיו של גוטליב וברובינסקי ברדיו מות החיים. גוטליב יושב בלב הסערה, ממש בדקות אלה. ומי שצופה בנו יכול לראות את הברקים המטורפים שיש מאחוריו. גוטליב מתפלל ברגעים אלה ממש שברק לא יפגע בו ויקטוף את חייו. אני מכיר באופן אישי מישהי, שלפני לא מעט שנים, אביה נפגע מברק ומת. ראית את הברק? באמת? ראיתי, כן. לא בארץ, זה ברזיל. אוי, אוי. והוא היה ברזילאי? הוא היה ברזילאי, עד יום אותו הוא היה ברזילאי. היה לו מאוד חשוב גם להישאר ברזילאי כל הזמן. הוא עמד על כשפת אגם, שזה אסור לעשות. עמד? באמת? דווקא אגם? טוב לדעת. לא, מקור מים. אל תלך לים היום. אוקיי, אוקיי. אל תשתה את התה הזה. התה הזה מגדיל את הסיכוי שלך כרגע לאבד את... וואו, בוא נזה מדהים הברקים שם אחוריך. בטח, ואני אומר לך בום, אני שומע פה בומים חזקים. אולי תחבר רגע את האור, אולי תחבר את האור רגע. בוא נראה מה יקרה. עד שתחבר את האור אני אספר למאזינים. יש לנו היום את... גוטליב לא שומע איזה כרגע, אבל יש לנו היום את דברים שלא ידעתם על החורף, יש לנו את כוחו של התת מודע, ויש לנו כמובן דברים ש... וואו, איזה יופי, תסתכלו. בואו תסתכלו. אני אתאר למאזינים מה אנחנו רואים. אנחנו רואים כרגע את גוטליב בחושך,
אנחנו עוד מעט ניתן ככה כמה דקות עם ברקים. אני בינתיים סיפרתי לצופים, כן. שיש לנו היום את פינתנו כוחו של התת מודע, וגם את פינתנו דברים שלא ידעת, שלא ידעתם על החורף. וואו, איזה כיף. כן. אתה יודע, לפעמים אתה אומר לעצמך, כמה דברים כבר לא ידענו על החורף, הרי מה, אני... לא הרבה, האמת שקצת מאוד, קצת מאוד. קצת אופה! וואו, איזה יופי של ברקים. אז אנחנו בסימן ברקים, שערות, דברים כאלה. מה עשית היום? מה עשית היום? אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז יש... אני מתחיל עוד ועוד ועוד פיילוטים לקראת העלייה של איזושהי תוכנית, אפשר להגיד, מתחרה, בתחנה מתחרה. קוראים לזה מהות החולים. לא מהות החיים. כן, כן. לא, אני עושה איזה משהו עם שי גולדשטיין, והיום ניסינו לעשות איזשהו פיילוט, ודווקא עובד מגניב, כיף. אבא שלי, שיהיה בריא, אולי ביום הזה הוא כבר בבית. זהו, מה שלום אבא? יפה שאתה שואל, וטוב שאתה שואל, ותודה למשתעל גם. בכיף, מה? כן. אבא שלי, שיהיה בריא, חמוד, הוא עובר... וואי, איזה ברקים. אז הוא עבר ניתוח יחסית פשוט, משהו ככה בריאה, אבל זה בכל זאת איש מבוגר כבר שבע שנים, והוא מתאושש ככה לאט לאט בבית חולים, ואני מוצא את עצמי, אני חייב להתוודות. תתוודה. יש, הוא מצוי בחדר שהוא מין, אולי עכשיו כבר... וואי, איזה ברקים, יאללה. הוא מצוי בחדר, אולי היום כבר פחות, חדר ככה שהוא מין עם השגחה, חדר כזה אחרי ניתוח, אבל שאנשים עוד לא ככה חופשיים לחדרם, הוא כזה בהשגחה 24 שעות. ושהוא היה מחובר למלא מלא מלא מכשירים מצפצפים כאלה, מלא. שמודד את הלחץ דם, מודד את הזה, מודד את הזה, וזה שלידו גם כן, ומפעם לפעם יש צפצופים כאלה של הזקה, שאתה צריך כאילו שהאחות צריכה לרוץ פנימה ולראות שהבן אדם עדיין חי. שהבן אדם לא... ולא... ואני חייב להתוודא, או להתוודות, איזה ברקים, יאללה. איך אומרים, להתוודא? או להתוודות? להתוודות. אז אני חייב להתוודות... להתוודה. אז אני חייב להתוודה... לא אומרים ככה. אז אני חייב להתוודות... בול, יפה, אתה רואה. תודה. הדבר הזה של להיות בחדר עם עוד אנשים, ומפעם לפעם מצפצף המכשיר, כי הלב שלך קצת מפרפר, ועלה לחץ דם, ושאלת אותו איזו שאלה, ופתאום איזה הדופק עולה, והוא מצפצף... זה לא נעים לי ברמה לא נעימה, ואני מפעם לפעם מעדיף ברגעים מסוימים לצאת מהחדר. וואי, איזה ברקים. יאללה. תשמע, אוקיי, אני הייתי בסיטואציות, וואי, לא ראיתי. אני הייתי בסיטואציות האלה של הדבר הזה, בהחלט לא נעים. אבל... יש בזה משהו ישיר מדי, סליחה שאני קוטע אותך, ישיר מדי בין מה שעובר לבן אדם בתוך הגוף, לבין זה שאני רואה את זה על המסך. זאת אומרת, אתה רואה, יש את זה במספרים. הדופק עכשיו ככה, עכשיו זה ככה, פתאום אמרת איזה משהו, ופתאום זה עלה, הוא נשם לי את זה, הוא ניסה לקום, פאף, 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 לא, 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 תוריד את הדופק, תוריד את הדופק. זה... זה ישיר מדי, זה ברור מדי, אני לא אוהב את זה כל כך. אבל הוא מתאושש, אני מבין. זאת אומרת, השתילו לו אף בריאה, נכון? השתילו לו אף בריאה, זה היה ניתוח, שתלת אף. אני מכיר את הדברים האלה. כל התיאורים שלך, רציתי להגיד לך כל הזמן, אמרתי, לא אגיד לך בפרטי, נגיד לך את זה בזמן התוכנית. וואי, איזה ברקים, יאה. כן, אז השתילו לו אף בריאה.
ועכשיו הוא באמת מתאושש מאוד מהר, טפו טפו טפו, באמת הכל בסדר, והוא כזה כבר מתלוצץ מזמן עם רופאיו, קורא עיתון. רגע, באמת? כמה, מתלוצץ באמת? כן, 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 ממש מתלוצץ, הוא עולה. מה, איזה בדיחה הוא נתן לאחרונה, נגיד, מה איזה בדיחה? הוא שאל, איך שהוא יצא ככה מהניתוח, הוא שאל, כי הורידו לו חתיכה... בשביל להכניס את האף, שמו חתיכה אחרת, אז הוא שאל מה עשו עם החתיכה, אם לקחו את זה לסטייק. יפה. אתה יודע, זה שעשוע כזה. נכון, נכון, בכל זאת. לאן לקחו את זה באמת, אתה חושב? זרקו את זה כאילו בפח כזה של יד אחת. אני חושב ש... פח רגיל כזה, עם הרגל, בפינת קפה. אני חושב ש... או... למעבדות למען הלוחמה בסרטן או בכל מיני... וואי, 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 וואי. איזה ברקי, יאללה. אז תגיד לי, ספר לי קצת על עצמך, מאיפה באת, בן כמה אתה? אני אספר לך יותר מאוחר. אנחנו בינתיים נעבור לפינתנו. כבר? כבר עם ועדה. כוחו של התת-מודע. כוחו של התת-מודע. אתה רוצה לספר למאזינים מה במהלך התוכנית, מה לא יהיה? סיפרתי כבר. מה יהיה? מה לא יהיה? יעל טל לא תהיה, נכון. ולא תהיה לנו פינה והרי הודעה. לא יהיה תיאורים מהשטח, לא יהיה מרועיין, לא יהיו שירים. לא תהיה תוכנית של שעתיים בשידור חי באולפן. אוקיי, אוקיי. המון דברים לא יהיו, אתה רוצה להמשיך? לא, זה מספיק. זה מספיק. אתה חושב שזה יותר גבוה את ה... לא, לא, לא. לא, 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 זה מספיק. לא, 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 זה... לא, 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 זה מספיק. בבקשה. אנחנו נקרא את תחילת פרק 18 מתוך הספר כוחו של התת מודע. כיצד התת מודע שלכם מסיר חסימות מנטליות? כיצד התת מודע שלכם מסיר חסימות מנטליות? זה פרק חשוב, בבקשה. די, אני מנסה להקשיב פה. למה מפריעים לך כל הזמן? זה הברקים. אתם יכולים להטמיע... מההתחלה, להטמיע לא יוצא איתו. כן, בטח. אתם יכולים... לא, לא, שנייה, מההתחלה, כי יש... לא, שנייה, יש רעש. מעכשיו. אתם יכולים להטמיע את רעיון החופש ושלוות הנפש אל תוך ההוויה שלכם, כך שיגיע אל עמקי התת-מודה שלכם. זה האחרון, בהיותו כל יכול, ישחרר אתכם מכל רצון לנהות אחר ההרגל הרע שלכם. בשלב הזה תקנו לכם הבנה חדשה לגבי האופן שהתודעה שלכם פועלת, תגלו בתוך עצמכם את המשאבים הבלתי נדלים לגבות את האמירה שלכם ולהוכיח את האמת לעצמכם. כמובן שהתרגום פה הוא לקוי מאוד. אני לא אמר... למה אתה... מדוע אתה אומר זאת כך? כי אתה קראת את זה באנגלית, ואתה זוכר בדיוק מילה במילה באנגלית, ואז אתה אומר... לא, אבל אני כבר שמתי לב... אני שמתי לב בספר הזה, וזה מוזר לי, ואני צריך ליצור קשר עם הבחורה, עם האישה שתרגמה את זה, כי זה מאוד מוזר. הרבה פעמים ניכר שהמשפטים בנויים פה בול כמו באנגלית, ולא נעשתה... האדפטציה על הדבר הזה. אבל בסדר, אני אקריא לך, זה היה מין כותרת משנה של הפרק הזה, ועכשיו אני אקריא לך משהו מאוד ברור. מה תוכלו לעשות עם טעם? אני איתך, בבקשה, אבל זה כוחו של התת מודע. תת מודע. מה תוכלו לעשות אם תעמדו מול מצב קשה, ולא תוכלו לראות בבירור את דרככם? הפתרון נמצא בבעיה עצמה. כל שאלה מרמזת על התשובה. התבונה האינסופית שבתוך התת-מודע שלכם יודעת הכל ורואה הכל. היא צופנת את התשובה ומגלה לכם אותה כעת. אבל עליכם להקשיב. עליכם לציית לדחפים של התת-מודע שלכם בביטחון מוחלט. כאשר תצליחו לאמץ גישה חדשה זו, שהתבונה היצירתית שבתוככם תביא לכם את הפתרון המאושר, תמצאו פתרון מסביע רצון, תמצאו את התשובה שאתם מחפשים. היו סמוכים ובטוחים שגישה כזאת תביא סדר, שלווה ומשמעות לכל המוטל עליכם. זה ככה בפרק מתחיל, ובעצם כן, הפרק לא, הזה... זה מאלף, כן, לא, תמשיך. כי, לא, אני אקרא לך עוד קטע אחד.
אני רציתי דווקא להפך, שכאילו אני לא הבנתי איזושהי נקודה, ואני אשכח שם את העניין של, אתה שואל שאלה, והתשובה היא נמצאת ברגע זה, אני רק את המשפט הזה, אתה יכול לחזור אחריו, תחזור אחריי. אני אעזור לך. מי ששואל את השאלה, זה אתה, זה המודע שלך. כשאתה שואל מה אני רוצה לעשות מחר בוקר, או מתי, או איך אני אצליח להשיג את זה ואת זה, או... היא אמרה שאתה נתקל באיזושהי בעיה. אתה עומד מול בעיה. כן, ברגע שאתה שואל את השאלה, יש תשובה. כי מי ששואל את השאלה זה המודע שלך. אוקיי. מי שאתה יודע להכיר אותו. ברגע שהנושא נכנס אל תוך מהווייך, יש תשובה. התשובה בתת מודע. אתה יודע את התשובה. התת מודע שלך יודע הכל, אוקיי? התת מודע שלך שאין לו את הפחדים, ואין לו את המסכות, ואין לו את החסמים, ואין לו... אז חבל ששאלתי. אתה מפריע לו. לא, ברגע ששאלת, יש תשובה. אוקיי. עכשיו מה שאתה צריך לעשות זה להקשיב. עכשיו מה שאתה צריך לעשות זה להקשיב, אוקיי? להקשיב בביטחון מוחלט. זה מה שנקרא אינטואיציה. אתה מבין? אבל הספר הזה בעצם מפרק בצורה טובה את העניין האינטואיטיבי. אבל בוא רגע, אני אקרא לך עוד פרקון קטן מאוד. מתוך, מתוך הפרק הזה שמדבר על חסימות מנטליות והסרטן. זה תת פרק קטן מאוד, כיצד לפרק או לבנות הרגל. כולנו יצורים של הרגל. הרגל הוא תפקוד של התת מודע שלנו. למדנו לשחות, לרכוב על אופניים, לרקוד ולנהוג במכונית על ידי עשיית הדברים הללו באופן מודע, פעם אחר פעם, עד אשר הם התקבעו בתת מודע שלנו. או אז פעולת ההרגל האוטומטית של התת מודע היא שנטלה פיקוד. דבר זה מכונה טבע שני, כלומר תגובת ההכרה לחשיבה ולעשייה שמהוות את הטבע הראשון שלנו. אם אנחנו עצמנו יוצרים את הרגלנו, הרי שביכולתנו לבחור הרגלים טובים או הרגלים רעים. אם תחזרו שוב ושוב על מחשבה או על פעולה שלילית במשך זמן מה, תכניסו את עצמכם להרגל כפייתי, חוק התת מודע שלכם הוא כפייה. אני רואה שאתה עושה פרסוף של אדם שהוא ממש מקבל. לא, הסכמתי עם העניין הזה שלי שוב ושוב לחשוב איזושהי מחשבה או ללכת לאיזשהו כיוון שהוא פחות חיובי. השאלה שלי, א', טכנית, האם להדליק את האור? כן, אפשר להדליק את האור. אתה יכול להדליק את האור. בבקשה. אני פשוט כותב פה משהו. כן, בקיצור, אורי הלך להדליק את האור, היינו כאן במופע ברקים לוהט, ועכשיו אנחנו חוזרים לזה. כן, יפה. תשמע, אתה תמיד שואל אותי שאלות אחרי שאני מקריא, ואני תמיד מסביר לך מחדש, ברור שמה שאני מקריא זה על קצה המזלג, זה הדבר הכללי. זה ספר בין 400 עמודים, אתה יודע, הוא מפרק לגורמים את כל הדברים הכלליים האלה, ואני כל פעם זורק לך עוד עצם כללית במה... כרגע החיים שלי עוסקים. אני חייב לומר לך שבמסגרת תרגולי, כן. ובתקופה הזאת שאני משלב בתרגולי תרגולים עם התת מודע ואימונים שהספר הזה מציע כאלה ואחרי, אני חייב לומר לך שאני מתקדם, זאת אומרת, אני מתרחב, זאת אומרת, אני מצליח, יש רגעים קטנים מאוד, שבהם אני מרגיש אפשר להגיד את זה ככה, מרגיש את התת מודע שלי. כמובן שאי אפשר להגיד את הדבר הזה. אוקיי. כי אם אני מרגיש אותו, זה לא תת מודע, הוא כבר מודע, אבל אני מצליח... להתחבר אליו, אפשר להגיד. להתרומם מעל הרובד המודע. אוקיי, אוקיי. ולא בחלומות, ולא במדיטציה, ולא בחלום בהקיץ, ולא בכל מיני דברים שהם נפלאים, אבל... ממש ביום-יום, בשיחה או בפעולה, או יש איזשהו משהו שהוא גדול יותר. טוב. זהו, שתדע. עד כאן תינתנו כוחו של התת מודע לערב הזה, ואז יהיה בוקר הזה, צהריים הזה. באמת כוחו של התת מודע, מה שנקרא, והוא באמת, כמו שאתה מתאר הרבה פעמים, ככוח. זאת אומרת, זה כוח שאפשר להשתמש בו לטובה. כוח אינסופי, זה כוח אינסופי. הכוח של התת מודע הוא כוח אינסופי, בניגוד לכוח של המודע שלנו, או הכוח הפיזי שלנו. הכוח של התת מודע הוא כוח אינסופי, וגם החוכמה שלו היא אינסופית. והידיעה שלו,
היא אינסופית. יפה. הבעיה יפה, שהוא יפה. לא עושה, הוא לא מסיק מסקנות, הוא לא, הוא פועל לפי מה שאתה מדבר איתו. לפי מה שאתה שולח לו, המסרים שאתה מעביר לו כל הזמן, מבוקר עד לילה. אתה יודע שסיפרתי, אתה לא יודע, אבל סיפרתי לזוגתי, שבתוכנית האחרונה, יעל טל עשתה לנו את הדבר הזה, אם היינו באים בגלגול נוסף, מה היינו רוצים להיות, מלכת אנגליה או משהו. נכון, או מה קשור. נכון, ואתה אמרת זה, ואז היא אמרה, אני חושבת שחוץ מכמה דברים קטנים, הייתי חוזרת להיות עצמי, הייתי באה שוב וואו. להיות אני. ואני אהבתי עליה כמובן, והלבתי אותה, אבל אמרתי דבר, שפתאום מאוד, אתה יודע, צלצל אצלי כזה, דינדן לי משהו, כי אמרתי, לא אתה אורי, לא את יעל, ולא אני ירון, אף אחד מאיתנו לא היה רוצה, אם היה לנו הזדמנות נוספת בגלגול הבא, לחזור להיות עוד פעם אנחנו, כי טוב או לא טוב, בסופו של דבר אנחנו מהבוקר עד הערב, מבלבלים לעצמנו את המוח. נכון. זה די מעייף. אוקיי, זה די מעייף, זה מיותר. הייתי רוצה להיות איזשהו יצור, או איזשהו אדם, או חיה, לא אכפת לי, שאין לו את התכונה הזאת. אוקיי, אבל לא היית מעדיף להיות איזשהו דגם משודרג של עצמך, שהוא לא עושה את הטור-טור-טור הזה במוח, והוא פשוט חי טוב ונהנה מהחיים, ואתה עצמך רק בלי הבליל הזה של ה... אופה, איזה פרצופים הוא עושה לי, איזה סך. אני לא יודע. אני לא יודע. היום שיחקתי במשהו... כן, רציתי לשאול מה קורה איתך בזמן האחרון. אני רואה אותך כאילו עובד. חוזר לתחום. לא, לא, כל כך לא. היום, יש לי דברים קטנים, כן, אבל היום הזמינו אותי... מתנות קטנות? הזמינו אותי לעשות משהו באיזה פיילוט. ועשיתי שם תפקיד של בימאי שנכנס למונית ואף על עצמו, כאילו לא, כאילו צנוע, אבל כל הזמן נותנים לו מחמאות והוא כזה, תודה כל הזמן כאילו, וכאילו, אני בא לשים את האוזניות כי אני לא רוצה שידברו איתי ואני מסתכל בחלון כאילו, ואז הנהג אומר לי מה שאני אומר לו, סליחה, זה מעזבן אותי, אני לא רוצה כאילו שהוא ידבר איתי ואז עושה לי, אבל זה טוב שיש עונה שנייה, סדרה מעולה, ואני, תודה, זה היה התפקיד. עכשיו, זה כאילו היה מעניין, וזה היה מהנה, אבל שמתי לב שאחרי זה, בכלל שמתי לב באמת צילום, שבניגוד לפעם, לא כמנחה, כשחקן, אחרי שעתיים, שלוש, עזבו אותי, תנו לי ללכת הביתה, לא... כן, פעם זה עניין אותי. פעם להיות ביום צילום עניין אותי. כל העניין, גם הצילום, גם המשחק, גם האומנות, גם הבידור, גם החברותה, גם האגו, גם כל העשייה והשואו ביזנס. זה דרבן אותי, ולא היה אכפת לי שיש שעות נוספות, ובוא נשאר 13 שעות על הסט. היום אחרי שעתיים, שלוש, הבנתי. סבבה. עייפתי מאוד. אני רוצה לחזור לחיי. חיי הם לא על הסט. אני מבין, אבל אני רוצה לקחת אותך למקום אוטופי, שבו מצלמים משהו שאתה, לא יודע, סרט שאתה כתבת אפילו, או סרט שאתה מאוד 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 רוצה לשחק בו, ואתה בתפקיד הראשי ככה, וזה זה משהו מאוד, אחר. רק שנייה בבקשה, אני מדבר כרגע. כן. קשה, אתה בסדר. מאז אבא שלך, אוקיי. אוקיי, בסדר. ואז ימי צילום הם ככה... עשירים וזה, והבמה הוא אדיר, ולא אדיר מילר, והבמה הוא אדיר, ומצלמים לפי הספר, מצלמים 3 שעות ביום. זהו, זאת העבודה. לא, תשמע, אין כזאת עבודה, זה לא, מה תיארת פה? זה הדבר, תיארתי משהו אוטופי. שכתבתי סרט קולנוע, בסדר, אבל לא יודע, אולי כן, אבל זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, הבנתי, אתה, אוקיי, לא. אוקיי, אני משתדל כמובן לא לכעוס ולא להתעצבן. זה כמו, תגיד, עכשיו, אם אתה תתחיל להגיד על כל דבר שהוא לא רלוונטי, כי זה לא עכשיו, וזה לא כוחו של הרגע הזה, ואני יודע מה יהיה ומה לא יהיה, בסדר. לא, אם אתה רוצה לריב, אז תריב. תסיים לריב, ואז אני... אבל אני רוצה לריב עכשיו, או בעתיד. תשמע, זה כמו שאתה נורא נורא חשבת כל החיים שלך, שנורא נורא נורא תרצה תוכנית בוקר ברדיו אזורי.
כן. שמה שתרצה כל בוקר, ושיהיה לך תוכנית משלך, אבל אז אמרת לעצמך, לא חשוב באיזה נסיבות, אם זה רק היה יכול להיות כל בוקר מ-10 עד 11 ורבע, אבל לא 5 פעמים בשבוע, אלא 3 פעמים בשבוע, אז בטוח הייתי נהנה. אחרי שנה היית אומר לעצמך, אוקיי, תודה. יש אנשים שבנויים... שוב, אני לא מסכים איתך, אבל אני מכבד את דעתך. יש אנשים שבנויים בתחום שלנו, התשוקה שלהם לתחום שלנו, התשוקה, היצר שלהם, היא בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, זה מה שהם רוצים לעשות מבוקר עד ערב. אני במקום אחר, זה מה שאני אומר, אני לא בחוץ, אני, אתה יודע, אני אוהב את זה, אני כותב, אני עושה דברים, אני מופיע, אני מצטלם, אני מפרסם, אני... אז אבל... איפה הבעיה? לא הבנתי. אין בעיה, okay, סיפרתי שהיום, בעיה. ביום סיפרת צילום. סיפרת שהיום, ביום צילום, ואחרי שעתיים שלוש אמרת, די, אני רוצה לחזור לחיים שלי, והבנתי, זאת הייתה הדוגמה. בסדר. ולסיום, הנה לכם... זאת אומרת, אני חלק מהסיום, זאת אומרת, אתה מסיים? בטח. אוקיי, תשמע, בבקשה. עשינו שיחת פתיחה שדנה בשלומך, באביך, בענייניך, במכשיריך. עשינו שיחת כוחו של אותה תמודה, שדנה בדברים שהקראתי וזה. עכשיו אני הבאתי נושא... סתם שפתאום עלה לי ספונטני שקשור לדבר הזה. אתה תקפת אותי כאילו אני דוב גריזלי שבא לאורגך. נכון מאוד. מאמי, רק תסגרי בשקט הדלת, כי אנחנו מקליטים, וכל פעם את חפוף. אצלי בבית לא מבינים כל כך ש... חוסר רגישות הייתי אומר. כן. אבל לא נורא. סתם, אצלי בבית מבינים הכל. בקיצור, אז זהו, ועכשיו אני רוצה לעבור לפינה האחרונה שלנו. בבקשה, זכותך המלאה, וזכותנו המלאה כתוכנית, להמשיך את מה שאתה אומר, בהחלט, בבקשה. אז בוא נעבור לפינתנו דברים שלא הידעתם. הידעת? לפיל יש 4 רגליים וחדק אחד. שלא הידעתם. דברים שלא ידעתם על... כאילו, מה זה קשור לאלוהים? שלא הידעתם. לא, אני אמרתי את זה בעברית יפה. דברים שלא ידעתם. זה קצת בערבית. אני מבין, בסדר גמור. איך אומרים את זה בערבית? דברים אני לא יודע איך אומרים. אוקיי. אבל לא ידעתם זה מאוד פשוט. איך? לא ידעתם. נכון, שכחתי, ככה אומרים את זה. כן. בבקשה, דברים שלא ידענו על מה. על החורף. אבל מעט מאוד דברים שלא ידעתם על החורף. פתיתי שלג, שאומנם הגודל הממוצע שלהם הוא בגודל של איזה מטבע, של שקל כזה, ולפעמים הרבה יותר קטנים גם, אבל זה ככה, בגדלים האלה, מקטן מאוד ועד שקל, מסתבר שיש עדות שבמונטנה שבארצות הברית, ב-1887, מישהו טען... כן. למה? לא, אתה מחייך לך. כי זה במונטנה מישהו... ב-1800, כן? כן, כי זה, אני יכול לכתוב עכשיו כן. משהו אחר. ברור. לא במונטנה, סליחה, באריזונה. מישהו טען שהוא ראה פתית שלג בגודל של קערת חלב. זה, א', זה מקסים שהוא ראה את זה, ב', האם זה באמת עונה למסגרת דברים שלא ידעתם על החורף? לא, אז הכותרת של הסעיף הזה זה שפתיתי שלג באים בכל מיני מידות עד מידות מאוד גדולות. וואו, קערת חלב, ממש. נכון שיש את הקטע הזה שרואים באגדות ששלג נופל לאט. נכון. גם בסרט של קיל ביל, שיש בסוף את הקרב הזה שהם בשלג ככה, והם כמעט עייפות כאלה, והם זה, אז גם השלג שם נופל נורא נורא לאט. מה אתה אומר? יצא לך לראות שלג נופל פעם? כן. בכלל טיפונת, פעם אחת. אני חושב שבאת לבקר אותי בברלין, ראינו שלג, לא? אני לא חושב. שלג באמת... אטרסקי. אטרסקי, הוא רוסי. אטרסקי. השלג,
אז שלג... אתה עסקי ואץ. שלג באמת נופל לאט. המהירות שלו, הוא בשנייה אחת עובר בין, אני יודע מה, שני שליש מטר למטר, שזה ממש לאט. ממש לאט, זה כמו שיפול נוצה, טיפול נוצה. ככה. וואו. עכשיו, יש שלגים יותר מהירים, אבל כשהם יש יותר מים וזה, אבל אני ראיתי כאלה, יש הרבה כאלה. אוקיי. זה נחמד. כן, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, העיר שיש בה הכי הרבה שלג בעולם נמצאת דווקא ביפן, רק שתדע, בסדר? קוראים לה... קוראים לה... אישימוטו. אני לא יודע איך קוראים לה, אין... אין את השם שלה. אין את השם. כן, חוץ מזה, אתה נכון שאתה לאחרונה, יש קטע כזה בעולם שאומרים לנו, מרגיש כמו, זאת אומרת, הטמפרטורה היא 11, אבל בגלל הרוח מרגיש כמו 6, נכון. אבל נכון שהרבה פעמים אתה חושב שזה כאילו מין... יש, בקיצור, יש לזה נוסחה, יש לזה משוואה. לדבר הזה ממש, יש פה משוואה מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת, לוקחים, זה נקרא ווינד צ'יל, 35.74 פלוס זה פלוס זה פלוס זה כפול זה כפול זה כמה הרוח, כמה זה, כמה טמפרטורה, כמה אתמול, כמה היום, יש בזה משוואה, זה לא שהם אומרים, מרגיש כמו feels like הייתי בחוץ, מרגיש כמו זה לא הרגשה, זה ממש זה, אני חייב להסכים, אני חייב להסכים איתך. לא, אתה לא חייב להסכים איתי. לא, אני חייב, ויש תקופות בדיוק עכשיו בערב שאני נוסע לאופנוע נגיד ומאוד מאוד קר שאני נוסע, אבל אז אני נוסע נורא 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 לאט, אז פתאום האוויר הוא נעים. ולא חמים, קרה. חמים, נכון. יש רגעים שהקור הוא קור בלתי נסבל, לא משנה אם אתה נוסע או עומד או יושב או רץ. אבל נכון. יש רגעים של הרוח והווינד פקטור. ווינד פקטור. ולסיום, פתיתי שלג, נכון שתמיד אומרים שכל פתית שלג אף אחד לא דומה לחברו? לא, חשבתי שאתה אומר שהם בגדלים כאלה של שקל, ואתה חוזר על הידיון. נכון שכל פתית שלג אף אחד לא דומה לחברו, ככה אומרים, אתה מכיר את השמרה כזאת? בטח, כל, כן, נכון. זה לא נכון, זה לא נכון. יש תיעודים בעמדות מחקר שמצאו פתיתים שתי שלג שנראים בול אותו דבר. וואו. כן. אני אומר וואו ברצינות, כי זה באמת מעניין, איך הם נהיים אותו דבר, אתה יודע, זה טיפות של משהו, אבל יפה. מה זאת אומרת לכם נראו אותו דבר? מה זאת אומרת לכם נראו אותו דבר? אתה יודע, זה לבנים כאלה, פף, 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 נופלים, הם אותו דבר. מה זה, אותו דבר, נו, מה, זה כולו שלג, מה קרה? לא, בסדר, זה לא. היה כל כך משעמם לי בפינה הזאת, שבא לי לישון. אבל אני חושב שאתה וה... כן. לא, אני אסביר לך מה היתרון במה שקרה, כי באמת אנחנו לקראת סיום, ואתה יכול ממש לסיים את זה, כאילו זה, אפשר לקרוא לזה פינה גם לפני השינה, דברים שלא ידעתם על החורף לפני השינה. דברים שלא ידעתם על החורף, לילה טוב. בדיוק. אז תודה רבה לך, ירון, שהחזקת ככה יפה את העיניים פתוחות כל הזמן הזה, תודה לרפאל ולבנו, לבנו פורט, לבנו... לימור לבנו. מאוד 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 מצחיק. לימור לבנו, בדיוק. ותודה כמובן לחורף, לברקים, לסערה. אני רוצה לומר לך תודה, משה עטיאס, על הכל מה שעשית עבורי בתוכנית הזאת. אני רוצה לומר תודה לרדיו מהות החיים. אתם יכולים להזין לנו גם פה, יוטיוב, פייסבוק, לייב, גם לצפות בנו, גם להזין לנו בכל האפליקציה. זה הזמן להתחבר כמובן לאפליקציה החדשה של רדיו מהות החיים, ולראות שם את גוטליב, וואו, עושה שם דברים מדהימים. כן, נכון, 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 גם ירון, וגם זה הזמן להתחבר, גם אלון נוימן, ועוד כהנה וכהנו. אז תודה רבה לכם, מאזינים ומאזינות יקרים ויקרות, תודה רבה לך ירון, ודש בבית. יאללה, לילה טוב, תודה רבה, להתראות. להתראות. אבא, אבל. המופע של גוטליב וברובינסקי, ימי שלישי ב-14:00 בצהריים, ובשישי ב-10:00 בבוקר. רק ברדיו מהות החיים.